מצב מתלי אוויר. ברמת גימור קריפטון קיימים מתלי אוויר מתכווננים. ניתן לכוונם בשני אופנים. בצג המרכזי נבחר באריח כוונון מתלים. כעת הרכב נמצא במצב נמוך. נבחר במצב סטנדרטי, הרכב יעלה. מצב גבוה או גבוה מאוד. כדי לאשר את המצב הנדרש, נקיש על בצע. דרך נוספת לשנות את גובה מתלי האוויר היא באמצעות התפריט בעמוד הבית, בו נבחר באייקון הרכב ואחריו בנהיגה. בתפריט זה נבחר בכוונון גובה מערכת מתלי האוויר. עתה נוכל לבחור בין מצב גבוה מאוד, גבוה, סטנדרט, נמוך או נמוך מאוד. נסיעה טובה ונעימה.